אני רוצה להגיד לכם באמת, באמת שאני נרגש להיות כאן. אני רואה פה אנשים שלא ראיתי 25 שנה. יש פה תלמיד של אבא שלי. עכשיו הייתי במדרשיה בנתניה וסיפרתי קצת על אבא שלי, כמה אני גאה בו ואיזה אבא מתוק ומיוחד יש לי. ולפני שבועיים, לא יודע איך, צצו לי שני אנשים ששאלתי את אבא שלי אם הוא בקשר איתם. אחד מהם בכלל הוא לא יהודי, אליאס. והשני זה המתוק הזה שנפלו, שכחתי את שמו. דוד. ואבא שלי אמר, לא, האמת, אני זוכר אותם, ברור, זה מהתלמידים המובחרים שלי, אבל פתאום נסתכל עליו ואני רואה באמת שהוא לא השתנה אחרי 25 שנה, הוא נשאר מתוק, יפה, ודוד כשמו. אז כמה כיף זה שתלמידים של אבא שלי, שמורה ומחנך 40 שנה, מנהל מגמת חשמל ואלקטרוניקה במבואות ים, מחנך ומורה ש... אתה יכול להעיד על אבא שלי, שלא בגלל שהוא אבא שלי, אין דברים כאלה. יום אחד אני נוסע אליו, אני ואבא שלי זה סיפור אהבה בלתי מוסבר. אני נוסע יום אחד למבואות ים, לתת לאבא שלי, להביא לאבא שלי אוכל. הוא שיהיה בריא, לא מפונק. מה יש, הוא חי, מה יש, הוא אוכל. מהאנשים של פעם, אין לו כלום ויש לו הכל. ואני נוסע, ומישהו עולה איתי, אני רואה על ה... דוד כפרה עליך, אתה מתרגש יותר מני, אה? אילן. אתה פיקסת לי אותו? זה חייב לראות את זה לאבא שלי. עכשיו מצטער שישבתי פה מקדימה. תקשיב, עולה מישהו, אתה רואה לפי הפסים איזה כיתה, הוא י' ב', 4 זה י' ב' אם אני נותן, נכון? ואז הסמל של החשמל של ה... אני כזה מסתכל ואני אומר לו, מה, אתה לומד פה? זה אומר לי כן. אמרתי לו, מה, גם אני למדתי פה. אה, באמת? כן, איפה? אמרתי לו, גם את חקי, הייתי חקלאות ימית. אמרתי לו, יש איזה מורכת בבית ספר שלכם? תל איזה... אומר לי, מי? התחיל להביא לי שמות את כל מי שהוא שנא ושונא. לא, לא, אמרתי לו, מישהו אחר, אחד, זה לראות אותו, לשבור לו את... לא הגענו לשם של אבא שלי, הייתי מת להוציא ממנו משהו רע. אז אני אומר לו, תגיד לי, מי המורה שאתה הכי אוהב בבית ספר? הוא אומר לי, וואלה, המחנך שלי. אמרתי לו, מי זה? הוא אומר לי, שאולו. אמרתי לו, זה, שאולו וזה, זבל. אמר לי, למה אתה מדבר ככה? אמרתי לו, מה, אתה מכיר אותו? מה זה מכיר? אתה לא יודע איזה מורה הוא. זה כמו אבא, זה כמו זה, התחיל. אמרתי לו, את האמת כפרה עליך, יש לך מזל. אז אמר לי, למה? אמרתי לו, אחד, אני קווקזי. שתיים, זה אבא שלי. הוא יצא פיקס. אין על אבא שלי בעולם. כשאני מדבר על הערצה לאבא שלי, אנשים לא יודעים להבין מי זה הבן אדם. זה מכף רגל ועד ראש, דמות להריץ. שום דבר לעצמו, אבל לכולם כן. נכון?